שלום. יום לבן בשדות בית לחם. כאן, בית לחם, ערש מלכות ישראל, מקום הולדתו של דוד מלכנו. כאן, ימי אלומיה של מלכות ישראל, בחרותה, בחברון, ושם, לא מדי רחוק, ירושלים עיר קודשנו, ימי עוצמתה של מלכות ישראל במשך דורות כה רבים, ושכולנו מקווים שתשוב. אבל במגילה שלנו, ערש מלכות ישראל, במה זכתה מואב לדבר הזה? מדוע מלכות ישראל משתלשלת דרך נערה מואביה? הבה נסתכל על מואב, כפי שהיא נראית בתורה בימי בלק בן ציפור. ויגור מואב מאוד מפני ויקוץ מואב מפני בני ישראל, ממש כמו ויקוצו מפני ישראל, שנאמר במצרים, הנה עם יצא ממצרים, לכנה ערלי את העם הזה, אפילו לא מזכיר אותם משמם. כל ספרות הבית השני מלאה, איזה קבוצת עבדים מצורעים שברחה ממצרים בבגידה עם איזה מנהיג שהיה להם ששמו משה. אלה העבדים האלה יהיו כאן לידינו. זה הרי שבטי עבדים, זה לא העם. והוא מבקש מבלעם, הדמות הרוחנית, האפיפיור, הדמות הרוחנית של כל הגויים שם מסביב, לך נער עלי את העם הזה. תצביע להם שהם עם של עבדים, שהם לא רואים להימנות בין הגויים, בגויים לא יתחשב. שלא יקימו לנו פה עם, אנחנו יודעים כאיזה מאבק גדול היה על הכרה במדינת ישראל בתקופתנו, אלה שלא רצו שחלילה נהיה עם, ישבו איפה שיושבת היום ארץ מואב. אלה שלא רצו את מלכות ישראל, מה הם קיבלו? את בלעם. חז"ל אומרים מסכת סנהדרין, מברכותיו של אותו רשע תלמד מעלה בליבו לקללם. אמר לא יהיו להם מלאכים, אמר ואמר בסופו של דבר יזל מים מדליה וזרו במים רבים, ובאים שם כל הפסוקים שמתארים את מלכות ישראל, וירום מהגג מלכו ותנשא מלכותו, ותהשם אלוהיו עמו ותרועת מלך בו. כל פסוקי המלכות אינם כלבי יקום וכארי יתנשא, לא ישכב עד יאכל טרף ודם חללים ישתה. וכמובן המשל האחרון, דרך כוכב מיעקב וקם שבט מישראל ומחס פעדי מואב וקרקר כל בני שת עד וישראל עושה חיל. משה רבנו לא היה איש שחזה באיזשהו מקום שדיבר על מלכות ישראל. הוא דיבר על עם השם שיושב והקדוש ברוך הוא מלכו כאן בארץ הזאת. את מלכות ישראל חזה גוי. בלעם, ביוזמה של מלך מואב, כאן תקום מלכות עברית, והיא תשלוט על כל הגויים. את המלכות הזאת חזו יחד, בלעם ובלק, ומשם קמה מלכות ישראל. חז"ל אומרים על הפסוק בתהילים פ"ט, מצאתי דוד עבדי, היכן מצאתי בסדו. במקום המושחת ביותר, הרע ביותר. משם צומחת מלכות ישראל. בעם שבזה ביותר את עם ישראל, משם צומחת המלכות, ומשם היא באה. הכל, כמו שאמרנו, ברוח השיר, העולם כולו נגדנו לא נורא נתגבר, איך הכל קורה להפך ממה שרצו הגויים והצעת השם יתקו. ועדיין, במזח הוא מואב. אי אפשר שלא לראות את הרגע. שלוט, על פי דברי חז"ל הצודקים והברורים, נכנס לכבשן האש של נמרוד בעקבות אברהם אבינו, כשאמר אם אברהם נוצח אני משלו, יצא משם בקושי רב, מת בייסורים בקביעותיו, וכולנו רואים אותו ושומעים אותו לוחש ברגעיו האחרונים, אברהם, יש לי ילדים, תשמור עליהם. ואברהם לוקח לאישה את עסקה, זו שרה, אומרים חז"ל, בת הרן אבי מלכה ואבי יסכה, נחור לוקח את מלכה, ואברהם מאמץ לו לילד את לוט בן הרן, וכמה הוא מחויב לו, וכמה הוא רץ אחריו אחרי המלאכים, וכמה הוא מנסה להציל אותו, ואחר כך ויזכור אלוהים את אברהם וישלח את לוט מתוך ההפכה. המחויבות הזאת של אברהם להרן, שנכנס יחד איתו לכבשן האש, ולא זכה לצאת משם. ואברהם מחויב לו, ובסופו של דבר, כשבאה רות אל השדה,
ואומר לבועז את הפסוקים שנאמרו על אברהם, ותעזבי את אביך ואת אמך ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. ממש כמו שנאמר לאברהם, לך לך מארצך ומולדתך ובית אביך אל הארץ אשר אראק. הידיעה הזאת והזיכרון הזאת של לוט, שבסופו של דבר נכנס לכבשן האש בעקבות אברהם, וממנו ומרות המואביה ומהמסירות שלה בשדות בית לחם, שקמה מלכות ישראל, ועובד הוליד את ישי, וישי הוליד את דוד.